שלום וברוכים הבאים לסרטון הדרכה נוסף של פוטושופ מבית בית הספר ירוק. הפעם אנחנו נדבר על מסכות ומה התפקיד שלהם ואיך אנחנו משתמשים בהם בפוטושופ. אז מסכות זה משהו מאוד בסיסי בפוטושופ, הוא כלי שאני משתמש בו הרבה גם בעיבוד תמונה וכמובן בעיצוב גרפי. אז בואו נראה איך אנחנו משתמשים בזה. לצורך ההסבר המסכה אני רוצה שנעלה שתי תמונות. התמונה הראשונה תהיה התמונה של המודל הזאת הרקע לבן, והתמונה השנייה אנחנו בעצם נגרור תמונה נוספת על גבי התמונה הזאת כדי שזאת תהיה תמונת הרקע. עכשיו כרגע התמונה הזאת היא לא נמצאת ברקע כי היא נמצאת כשכבה שנמצאת מעל שכבת הבסיס, אבל אנחנו תכף נהפוך את הסדר שלהם. דבר ראשון אני רוצה להתאים את הגודל בין השכבה העליונה לשכבה התחתונה, אני מחזיק את ה-Alt וה-Shift לחוצים ופשוט מושך מהפינה את התמונה, אוקיי? עד שאני בעצם מכסה אחד על השני. אני קודם כל עוזב את העכבר ואז אני עוזב את המקשים במקלדת. ברגע שאני רואה שזה יושב טוב אני לוחץ על Enter ובעצם אני חיסיתי תמונה, את התמונה התחתונה על ידי התמונה העליונה. עכשיו אני רואה שהתמונה התחתונה היא Smart Object, אני רואה את לפי הסימון בפאנל של ה-Layers, ועכשיו מה שאני אעשה אני פשוט אגרור את השכבה העליונה עם העכבר למתחת לשכבה התחתונה. אם זה לא מצליח לי כמו עכשיו, סימן שהשכבת המודל היא שכבה נעולה, שכבת רקע, שכבת background נעולה. כדי להפוך, בעצם לשחרר את הנעילה, אני עושה דאבל קליק עם העכבר על השכבה ויוצר ממנה, במקום שכבה רקע, אני יוצר שכבה רגילה שבמקרה הזה השם הוא Layer 0. אני במקום ה-Layer 0 אני ארשום מודל, נתן את השם הזה, אוקיי, ואני רואה שזה שכבת מודל וזה שכבה רגילה, לא נעולה. עכשיו אני לוקח את השכבה העליונה ומושך אותה למתחת ובעצם הופך את הסדר של השכבות, זאת אומרת שהשכבה הזאת היא מעל השכבה הזאת מעל השכבה של העפיפונים, של הקיץ רפים יותר נכון, הגלשנים מצנחי רחיפה. עכשיו, נניח שאני רוצה לקחת את המודל הזאת ולשים אותה על הרגע של התמונה הזאת, אז הדרך שלי בעצם לגרום לרקע הלבן להיעלם יכול להיות בדרך הרסנית, הדרך שבה אני מאבד מידע, ואני יכול בדרך של מסכה. נתחיל דווקא בדרך הפשוטה והמאוד לא חכמה, שזה הדרך של המחיקה. יש לי פה את כלי המחק, Eraser Tool, אני אגדיר, אני אבחר את השכבה של המודל ואני אגדיר את הגודל של המברשת ואני פשוט אתחיל למחוק את השכבה העליונה, ואתם רואים שהשכבה העליונה, המחיקה של השכבה העליונה בעצם חושפת את השכבה התחתונה, כולל זה שבעצם התמונה פה הם לא יושבות על אותו אספקט ratio ולכן התמונה התחתונה היא לא מגיעה, היא לא שבת בול על המסגרת של התמונה העליונה. אבל כרגע נניח לזה, רק אני רוצה שתראו שבעצם אני חשפתי די בקלות, ממש ככה על ידי מעבר של המברשת ואני כבר מלביש אותה. אם אני רוצה להיות קצת יותר מדויק, אני אקטין את המברשת ואני אכנס פנימה ממש, אני אעשה זום אין, אני הנביגייטור שלי פה ואני פשוט יעבור עד שאני אשים ממש אחד לאחד. עכשיו על פניו נראית שהיא מאוד נחמדה ופשוטה, אבל השכבה הזאת מגלמת בתוכה בעיה מאוד גדולה, שעצם זה שאני מוחק פרטים, זה בעצם מחיקה שאני לא יכול להשיב את הפרטים יותר מאוחר, ואני אצטרך בעצם, אם אני ארצה לשחזר את הפעולה הזאת, אני אצטרך לעשות את הכל מחדש. לדוגמה, למה אני ארצה לשחזר? נגיד בטעות, אני נכנסתי עם הכלי המחק קצת לפה, לתוך הלחי שלה. ואני מגלה את זה רק יותר מאוחר, ועכשיו אני רוצה לחזור אחורה, ובהיסטוריה כבר עברתי מזמן את הכלי הזה. אז אני כבר לא יכול לתקן את המחירה הזאת, כי זה פרטים שנעלמו, אני לא יכול לשחזר אותם. אותו דבר, אוקיי, אותו דבר, אני יכול
ללכת לכלי המג'יק וואנד, W, קיצור מקלדת, ולבחור את האזור הלבן. אנחנו רגע נעשה בחירה שוב, נסמן את ה-Contiguous, ונעשה בחירה של האזור הלבן. נגיד שהוא בחר לי את זה, זה לא בחירה הכי מוצלחת, אז אנחנו נוריד לו את הטולרנס ל-30. עדיין לא. אני אעשה... אני רואה את הטולרנס ל-25. אוקיי, נגיד אני עושה את הבחירה הזאת. אוקיי, ועכשיו אני קצת ארצה לתקן את הבחירה, אני לא רוצה שהבחירה תיכנס פנימה לתוך החולצה. אני אחליף את ה-Magic Wand ל-Quick Selection Tool, ואני אגדיל קצת את המברשת, אני אחץ על ה-Alt, ואני בעצם אבטל בחירה מהאזור של תוך החולצה. אני אדחוף את הבחירה החוצה. אוקיי, נגיד שאני עשיתי את הדבר הזה. עכשיו הבחירה שלי מוצלחת, ואני פשוט הולך ל-Layers, מסמן את השכבה של המודל, ועושה Delete, פשוט לוחץ על Delete במקלדת, מחקתי את כל הפרטים שהם היו לבנים, כן? עכשיו אני יכול ללכת חזרה ל-Magic Wand, ולבחור את האזור הלבן הזה, ועוד פעם להחליף ב-Quick Selection Tool. רגע, נלך הפוך, נלך עם ה-Quick Selection Tool ונבחר בעצמי את האזור הזה, וגם פה אני יכול לעשות Delete, נבחר את האזור הזה, הלבן, על זה, אני גם אעשה Delete, והנה בעצם מחקתי את הפרטים והגעתי עוד פעם לאותה תוצאה, מאוד מהר, אבל עוד פעם בעיה, אני באזור של המודל, אתם רואים בשכבה פה של המודל, אני בעצם איבדתי פרטים, נשארתי רק עם המודל, בעצם אם אני מעלים את השכבה התחתונה, אני רואה רק את המודל ופה אין לי פרטים, אין לי יכולת לשנות חזרה את הטעויות שעשיתי, כמו למשל מחקתי בטעות החולצה. אז אם אני רוצה להשיג את אותו אפקט, אבל הפעם לא דרך מחיקה, מה אני אמור לעשות? אני אלך חזרה, אחורה. ועכשיו, במקום שאני אמחק פרטים מהלבן, מה שאני ארצה לעשות זה להסתיר אותם. עכשיו, כדי להסתיר אותם במסכה, אני צריך להגיד לפוטושופ מה להסתיר. אז המה להסתיר יכול להתבצע על ידי כל כלי בחירה שהוא. נתחיל עם הכלי שהרגע עבדנו איתו, שזה ה-Magic Wand. אוקיי? נעשה בחירה של כל הלבנים. אוקיי? והפעם אנחנו נלך ל-Quick Selection Tool ונבטל את הבחירה מהחולצה שלה. נעשה את זה מברשת יותר עדינה, יותר קטנה. נחזיק את האט לחוץ ונבטל את הבחירה. דרך אגב, אני לא מודאג בכלל ממה שאם אני בטעות יפספס, כי אני עוד מעט אראה לכם שזה כלי שניתן לשינוי כל הזמן. פה אני... יוסיף בחירה, וגם פה אני אוסיף בחירה עם ה-Quick Selection Tool, ועכשיו, הנה פה אני גם אוסיף בחירה, ועכשיו ברגע שאני בחרתי את האזור הלבן, אוקיי, ואני אעמוד על השכבה של, של המודל, כן, זה חשוב מאוד, אני ארחץ על הכלי הזה, על הכפתור הזה, שזה בעצם חור בתוך... חור בתוך קרטון, או חור בתוך איזשהו נייר, זה בעצם המסיכה, ואני רושם לי פה Add Layer Mask, ואני לחץ קליק על העכבר, ומה עשיתי? יצרתי מסיכה לדוגמנית עצמה, אוקיי? אבל, סליחה, איך המסיכה הזאת נראית? אנחנו רואים את הדוגמנית בשחור, היא מוסתרת, על רקע לבן, שהלבן עצמו הוא נראה, הוא מה שרואים. עכשיו, כדי להפוך את הבחירה, כי אני לא באמת רוצה שזה המצב, רציתי בדיוק הפוך, אלא אם כן רציתי צללית של מודל עם, עם קייטסרף ברקע, אני הולך למסכה, אוקיי? ועושה inverse, עושה command I, command I או select,
פה הוא לא נותן לי, הנה עכשיו זה command I, ובעצם אני בוחר את ההופכי. אוקיי, אני יכול ללכת אולי בלר, אולי ייתן לי את זה, את האינברס, לא משנה. אני הולך פה לפן של המסכות ופשוט עושה command I, ועכשיו אני מסתיר את כל הרקע הלבן ומשאיר רק את הדוגמנית על הרקע הזה. עכשיו, מה היתרון הגדול במה שעשיתי עכשיו? שברגע שאני רוצה לשנות, אני יכול לשנות את אזורי הבחירה, או לצורך העניין כרגע, אזורי ההסתרה. איך העסק עובד? אני בעצם נמצא, אני רואה מסכה שמה שמוסתר הוא שחור, ומה שנראה הוא לבן. אז אם אני רוצה עכשיו לשנות את הבחירה שעשיתי במג'יק וואן, ולשנות בעצם את האזורי ההסתרה, אזורי ההסתרה או מה שרואים, אני פשוט צריך לעבור עם כלי שיכול לצבוע לי אזורים מסוימים, והכלי שיכול לצבוע זה כלי הברש, כלי המברשת או כלי הדלי. נתחיל עם המברשת, אוקיי? שכרגע מה שאני רוצה לעשות זה להראות קצת יותר ממה שאני רואה מהמודל עד עכשיו. אז אם אני רוצה להראות יותר, אני רוצה להוסיף פה במסיכה עוד לבן במקומות שהם כרגע שחורים. אז מה אני אעשה? אני לוחץ על ה-X במקלדת, מחליף את הצבע background ל-foreground ללבן, לחצתי X, ואני עובר עם מברשת, שאת המברשת הזאת אני יכול להגדיר כמו מברשת רגילה. אני יכול להגדיר את ה-opacity שלה, אני יכול להגדיר את הגודל ואת ה-hardness, נגיד לעשות משהו מאוד רך או מאוד קשה, אני יכול להגדיר את הצורה שלה. כן, נגיד שאני רוצה להגדיר צורה מוזרה כזאת, לצורך העניין, ואנחנו יכולים פתאום לחשוף אזורים שלא היו עד עכשיו. נגיד, איפה שאני לוחץ, ייראה לבן, כן? או נלך רגע למברשת אחרת, ונעשה צורות של פרפר. אוקיי? בעצם מה שאני עושה, אני מגלה את בעצם את מה שהסתרתי, שזה הרקע הלבן. נלך אחורה. דרך אגב, ללכת אחורה זה Ctrl או Command ו-Alt ו-Z, Go Step Backward. בוא נלך רגע למברשת רגילה, ונלך למברשת רכה, אז אם אני מקטין את המברשת, אני פשוט יכול לחשוף את הלבן המקורי של התמונה. ובככה אני בעצם יכול לשנות בחזרה את איפה רואים את התמונה, את השכבה של המודל ואיפה לא רואים את התמונה. עכשיו בוא נלך הפוך, ואני עכשיו רוצה להיכנס פנימה לתוך המודל, נגיד אני רוצה לצבוע את החולצה, אז אני יכול להגדיר מחדש אזור בחירה, או ללכת עם המברשת. נתחיל עם המברשת, נלחץ על X עוד פעם, נהפוך את הצבע מלבן לשחור, ואני פשוט מסתיר מחדש אזורים במודל, למשל את האזור של החולצה שלה. נגדיר מברשת שהיא 100% hardness, זו מברשת קשה, קצה קשה. אני פשוט יכול לבוא לפה ולהסתיר. כמובן שאם אני אעבוד בצורה יותר בתקריבית, אני אדייק יותר, אני יכול ממש להעלים לה את הבטן לצורך העניין, או את החולצה רק, וליצור אפקט מעניין. עכשיו נגיד שטעיתי פה עם הבטן, גלשתי פה בטעות לבטן, מה אני עושה? שוב פעם, מחליף את הצבע ללבן, וחושף מחדש. אתם רואים שהעסק פה הוא מאוד נזיל, ואני יכול לתקן טעויות של סימון, וזה הכוח האמיתי של עבודה עם מסכה. אוקיי, עושה command 0 ונחזור, ואז אני בעצם יכול לשנות את זה. עכשיו, זאת הדרך הראשונה, יש עוד דרך, נגיד אני רוצה לסמן, לעשות משהו יותר סימטרי, גיאומטרי, שאותו אני רוצה בחזרה להסתיר. אני אלך למשל, קיצור מקלדת M, שולח אותי למרקיטול, במקרה הזה אני רוצה, משתמש באליפסה, מחזיק את השיפט לחוץ,
ויוצר, בזה שאני מחזיק את השיפט לחוץ, יוצר עיגול סימטרי. יצרתי עיגול סימטרי, בעצם יצרתי אזור בחירה של פיקסלים. עכשיו, את האזור בחירה של פיקסלים האלה אני יכול למלא בשחור. מה יקרה אם אני אמלא אותו בשחור? אני שוב מסתיר את השכבה של המודל, אבל פעם בצורה צורה עיגולית מאוד, מאוד סימטרית. אז אני אקח צבע שחור, דלי צבע, אני פשוט שופך פה שחור. וזה לא באמת שחור, זה פשוט אזור של הסתרה. בואו ניקח את אותה אליפסה, נחץ על ה-M חדש, נזיז את האליפסה לפנים שלה, נחץ על G, קיצור גרדיאנט ל-Gradient Tool ול-Bucket Tool, ועוד פעם הוא בצבע שחור, ועכשיו נחץ כמה פעמים, עוד שנצבע, אוקיי, זה יצא דווקא מעניין, נחץ פה, אני יכול לצבוע את האזור של הפנים, או פשוט ללכת עם מברשת, ובגלל שאני בתוך, אני מוגבל רק לאזור הזה, כי אני מסומן רק על האזור הזה, אני יכול בחופשיות לעבור עם המברשת, ובעצם להסתיר את הפנים. אז הנה עוד שימוש בכלי בחירה פיקסלי. עכשיו, מה שאני רוצה שתזכרו, כל עוד יש לי אזור בחירה, זה לא משנה איך אני מגדיר אותו, האזור בחירה זה יכול להיצבע בשחור או בלבן, ובעצם לשחזר את להסתיר או להראות את השכבה שנמצאת מתחת. בואו ניקח למשל כלי נוסף, כלי הלאסו, פוליגון לאסו, ובמקום לעשות לעיגול, אני אעשה עכשיו משהו צורה חופשית, עם קווים ישרים, נגיד על המחשוף שלה. אני רוצה שהכפתורים פה בעצם יוסתרו. הנה, סגרתי צורה. אני הולך למברשת, בי קיצור מקלדת, ופשוט עובר עם הצבע וצובע. אני יכול לעשות אלף אחד דברים, אני אעשה Command D כדי לעשות Deselect, לא לבחור, אני אלך לאותו לאסו, ובמקום לאסו רגיל אני אלך ללאסו מגנטי, ואני אעבור כמו לעבור על העיניים שלה, אוקיי, ואני אחץ על B, ועוד פעם צבעתי את העין, וסקומנדי, ואני אלך עוד פעם ללאסו, ואני אעשה פה סימון, עוד פעם נלך ל-B, ונצבע את העין, אוקיי, וכל זה על ידי הסתרה בסופו של דבר. מאוד מאוד פשוט. בואו נחזור אחורה. אני חושב שהם מיצינו את הסיפור הזה. נחזור לזה עכשיו. בואו נלך לעוד שיטה של עבודה עם מסכה פיקסלית. בעצם כשאני עומד פה על השכבה של המודל, ואני פשוט לוחץ על הכפתור הזה, ואני יוצר פה Add Layer Mask, מה אני מקבל? אני לא מקבל שום דבר, כאילו לא קורה שום דבר, אני בעצם מקבל מסכה לבנה. עכשיו, המסכה לבנה זה, כל עוד אני בחור עליה, כן? המסכה לבנה זה הבסיס לעבודה בהמשך, אוקיי? אני בעצם בא לכאן עם מברשת בצבע שחור, ופשוט באופן חופשי אני יכול לבחור איפה אני מסתיר. נגיד, הסתרתי את הפנים, או הסתרתי את האזור הזה, כי באזור הזה קיים קייצרף, ואני רוצה גם לפתוח את האזור הזה. ופה אני אוכל לכתוב A, ופה אני אכתוב G, כן, ואני אעשה פה כל מיני דברים, פה אני אעשה לב, וכל בעצם הדברים שאני עושה זה חושף, מסתיר את השכבה העליונה, וחושף את השכבה התחתונה. עכשיו, אני יכול גם ללכת הפוך, אני יכול ללכת הפוך, ובמקום לעשות שכבה מסכה לבנה, אני פשוט אחץ על ה-Alt,
ואז ילחץ על הכפתור של ה-Add Layer Mask, ועכשיו תצא לי מסכה שחורה. בעצם מסכה שמסתירה את כל הדימוי, ועכשיו כדי לחשוף מחדש את המודל, אני רק צריך להחליף את הצבע במברשת או בדלי, זה לא משנה, משחור ללבן. ועכשיו שאני בעצם בוחר איפה אני חושף מחדש את השכבה העליונה. עכשיו נגיד אני רוצה לחשוף אותה בצורה מאוד ממוקדת או בצורה מאוד מסודרת. למשל אני אלך למרקי טול, אני אלך לרקטנגולר, אני אעשה פה סימון רק של זה, ופה אני צובע, פה אני אעשה G לבקט טול ו-X כדי להחליף לבן לשחור. אני בעצם, סליחה, אעשה פה לבן, ופה אני חושף את הדוגמנית, ואני עושה את זה בצורה מאוד מאוד מסודרת. אני אומר שפה אתם רואים הבקט טול לא בחר לי את את האזור של הקייסרף כי רוצה להשאיר לי את זה, אבל אם אני נלחץ שוב אני אשכנע אותו שבעצם מה שאני רוצה זה רק לראות את הדוגמנית. אם זה לא עובד אני מחליף לברש טול, אני פשוט עובר בצורה גורפת. אוקיי, יש פה המון המון דברים שאפשר לשחק איתם, רק צריך לנסות. הכלל הוא להגדיר אזור בחירה ומשם לצאת שם בעצם לצאת למסכות. אוקיי, אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה בעצם לדבר איתכם על עוד שימושים של מסכות, ואחר כך נעבור למסכה וקטורית. אז בואו נמחק את הדימוי הזה, נמחק את הכל, נעשה Don't Save. בעצם ניקח עוד פעם את התמונה הזאת ועליה נשביש את המודל שלי. הפעם אנחנו קצת נקטין את זה. אני מזכיר לכם, ברגע שאני עושה place או גורר ואני נמצא עם ה-X, אני בעצם רוצה, עם ה-X הזה שיש לתמונה, אני רוצה לשמור על הפרופורציות, אני מחזיק את ה-Shift ו-Alt לחוץ וגורר, כך שזה גדל בכל הכיוונים. ואם זה יצא לי, זה מה שיצא לי, סימן שעזבתי את העכבר לפני המקלדת. אז אם זה פשוט Command Z כדי, או Control Z, ואני אעשה את זה עוד פעם, אני עוזב את העכבר, ואז אני עוזב את המקלדת ואני מזיז ומניח Enter. אז אחד היתרונות שיש למסכה פיקסלית, שזה בעצם ה-Add Layer Mask, אוקיי? בואו נעשה פה, רק נהפוך את זה, נעשה את זה רסטרייז, אוקיי. הופה. ופה שינה לי את זה, רק רגע, אוקיי. בואו נבטל רגע את ה-Add Layer Mask, ונעשה רסטרייז לשכבה הזאת. שהפורתי שכבה פיקסלית במקום סמארט אובג'קט. עכשיו שאני אעשה מסכה, היתרון במסכה פיקסלית זה מסכה שאני יכול לעבוד איתה בעצם בצורה מאוד רכה. למשל אם מברשת שלי היא רכה או בצורה מסוימת, נגיד נלך בהתחלה מברשת רכה, אני יכול לחשוף את השכבה שמתחת, כן, אני אעביר את זה בצורה מאוד רכה וליצור דברים מאוד מעניינים. אוקיי, לחבר בין הדוגמנית לבין השיבולים שבשדה, אוקיי, בצורה מאוד רכה, וכמובן אחר כך לתקן את זה אם אני רוצה. אני אחליף את ה-E, את הצבע, ויחזיר פה את הלבן וכן הלאה וכן הלאה. דוגמה טובה לזה, אם אני לוקח את אותה דוגמנית אני מנסה לשלב אותה עם התמונה שמתחת על ידי זה שאני מסתיר אותה, אבל במקום שהמברשת שלי תהיה באופסיטי של 100% המברשת שלי תהיה באופסיטי של 50% והיא תהיה מאוד רכה, ואני פשוט מצייר לה על הבטן ואני רואה שאני מקבל את השקיפות הזאת גם של התמונה של הלמעלה וגם את התמונה של הלמטה, ובעצם הופך אותה למין ילדת שיבולים, כן? אני יכול לראות כאילו זה כאילו עולה לה מתוך ממש עד לפנים, ולעשות, לשלב את התמונות בדרך כזאת, ואני יכול גם להוריד את האופסיטי עוד יותר נמוך,
קצת לשחק לה לפנים וליצור שקיפויות מאוד מעניינות. אחר כך כמובן ללכת נגיד לאזור בחירה לזכור את הלבן, כן, ובעצם לעשות פה ובעצם לשנות את או לנתק את הדוגמנית מהרקע. איך אני אעשה את זה? אם אנחנו רק כדי להזכיר, קודם כל אני ישלים את הבחירה המדויקת כמו שעשינו מקודם, ה-Quick Selection Tool. אני עוד פעם נדבר על בחירה פיקסלית, אז אני עובד עם הכלים האלה. עכשיו אני פשוט אעשה Command J, אשכפל את השכבה הזאת. ואני אמחק את ה-Layer Mask הזה. כרגע. רגע, זה לא עבד, אז נעשה את רגע מההתחלה. כן, אני משכפל את זה, אני בוחר את זה ו... אוקיי, זהו. בוא נעשה את זה. אני פשוט בו רוצה לבחור רק את הדוגמנית ולא את הרקע הלבן, אני אלך לסלקט אינברס ועכשיו אני אעשה קומנד ג'יי. הנה, עשיתי את זה. אוקיי, בעצם מה שעשיתי, אם תשים לב, לא... בעצם לקחתי את שתי השכבות האלה, עשיתי פה Merge Visible, בעצם איחדתי שכבות. אוקיי, ועכשיו, שהכל בעצם בשכבה אחת, אני עושה... אני פה אני יכול בעצם... לא לבחור את האזור הזה. עכשיו את זה אני משכפל. בעצם שכפלתי את האזור שנמצא בחור בתוך הפיקסלים, ואז אני מעלים את הרקע הלבן, בעצם מעלים את השכבה התחתונה, אז אני אשאר רק עם הדוגמנית, אז עם כל הבלנד הזה שעשיתי בין השיבולים לבינה, ועכשיו היא כרגע היא בדמות... בוא נגיד דמות חדשה, שאפשר אני יכול, אימג' חדש, אני יכול לעשות את הדברים חדשים. אז זה היתרון של מסכות פיקסליות, שאני יכול בעצם, את ההסתרות, יכול לעשות בצורה מאוד רכה ומאוד מעניינת, ולהשתמש בכל מיני כלים, כולל הלאסו, כולל המרקי טול, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, מה קורה אם... אני רוצה לעשות, להשתמש בצבעים, לא רק בתמונות, בסוג של צבעים מסוימים שיהיו גם כמסכות. אני אקח את התמונה הזאת של המודל הזה, הזאת, ואני אעשה דאבל קליק על השכבת הבקראונד כדי לשחרר אותה מנעילה, ואני אקרא לשכבה הזאת מודל. סליחה. מודל, ו... אני אצור מתחתיה, או בהתחלה מעליה, אני אצור שכבת בסיס מתחתיה. אני די לחיצה פה על הכפתור של יד הפח, על האייקון הזה של Create a New Layer. אני יותר פיתן את זה, Create a New Layer. או בקיצור מקלדת, Shift, Control או Command, New. Shift, Control, N. ואז הוא שואל אותי מה השם שאתה רוצה לתת, אני ארשום Back. ואז אני יכול להגיד לו, תשמע, תמלא את ה... תתן צבע לשכבה כדי שאני אוכל, שתוכל לבלוט. איזה blend mode? Normal. ואני אעשה אוקיי. ואני רוצה למלא את השכבה הריקה בצבע ה-foreground הזה, בצבע הוורוד. איך אני עושה את זה? בקיצור מקלדת. אני יכול כמובן ללכת ל-edit, fill, ולבחור את ה-
foreground ל-foreground color, אני לא רוצה, אני רוצה להשתמש בקיצור מקלדת, alt, delete. אוקיי? ומיליתי את הצבע, את השכבה הריקה בצבע הזה, כן? אתם רואים באדיט, אפיל, טוב, אפיל פה זה F5, אבל לא משנה. זה הקיצור מקלדת. עכשיו אני רוצה לקחת את השכבה הזאת ולגרור אותה מתחת למודל. אז בעצם כרגע אני לא רואה את, את הוורוד, כי המודל מכסה אותו. כן? אם אני עלים את המודל, זה הרגע. עכשיו, אני רוצה לבחור אזור. כן? אני אקח את אליפטי, את המרקיע האליפטי, ואני אסרטט איזשהו אליפסה. אני אזיז אותה בערך לפנים שלה. וכל מה שאני צריך לעשות, זה לחוץ על מסכה. הדבר... סליחה, בחרתי את האזור, את השכבה הנכונה, מסכה, ואוטומטית הוא חותך, בעצם מסתיר את כל מה שנמצא מסביב, כן? ורק מראה לי את האזור שהיה בבחירה. אם אני עושה inverse command I על המסכה עצמה, אני עושה בדיוק הפוך. עכשיו, אם אני לוקח, בואו ננסה ליצור עיגול בתוך עיגול, עושה עיגול. אוקיי, מה עשיתי? אני רוצה לעשות עיגול, בעצם לעשות עיגול של לא הסתרה, אלא בעצם גילוי מחדש. מיקמתי על ידי המרקיטו, בעצם אז מיקמתי עיגול, הזזתי אותו למקום שאני רוצה, שנראה שזה יהיה המצב, ועשיתי מסכה חדשה. אוקיי, בואו אני אחזור על זה עוד פעם. עשיתי מסכה חדשה, לא קורה כלום כי זה מסכה לבנה, אבל עשיתי לה אינברס, בעצם command I, ובעצם יצרתי בעצם הסתרה של, סליחה, גילוי מחדש, ובעצם גיליתי את השורה מתחת, ובעצם יצרתי סוג של איזשהו קשת ורודה, או איך שתקראו לזה. במקום אליפסה, הייתי יכול גם כמובן לבחור משהו אחר, ללכת על רקטנגולר מרקי טול, ולעשות את זה, אוקיי? או ללכת על כלי אחר, למשל כלי אחר שיכול לתת לי סימון, כלומר לסו. לסו טול, אני פשוט מסמן איזה, נגיד איזה אזור בצורה חופשית, עושה מסכה וחושף אותה. אוקיי, נעשה קומנדי. עכשיו ברגע שאני בוחר את זה, אני הולך לברש טול ואני רוצה בעצם להסתיר מחדש. אוקיי, אני יכול לעשות את זה. עכשיו ההסתרה שלי היא כזאת חלשה, כי אני נמצא באופסיטי 27 במברשת. אבל הייתי הולך לאופסיטי גבוה, ואני בוחר את המסכות ולא את הדימוי עצמו. אני בעצם עסוק בגילוי והסתרה. אז כרגע אני עסוק בהסתרה, כי הצבע שלי הוא שחור. אז אני מסתיר מחדש. אם נלך למברשת עם hardness 100%, אז זה יהיה ככה. אוקיי, ואם אני רוצה לגלות מחדש, אני אעשה X, אחליף את הצבע ללבן, ואני אגלה מחדש. אוקיי, אז בואו נחזור אחורה. עשיתי את ה... במקום סימון של אליפסה, אני אלך ללאסו. אוקיי. יוצר איזשהו פוליגון מסביבה, משהו שנראה לי אני נלך עכשיו משהו סתמי לחלוטין. רגע, אני נלך משהו כזה. וגם פה אני אצור את המסכה. אוקיי, אז בעצם זה לא תלוי אם זה ארקיטול או לסוטול, כל אזור שיכול, כל משהו שיכול להגדיר לי סימון מסוים של פיקסלים, אני יכול לעבוד איתו. עכשיו, מה הבעיה, בוא נהפוך את זה רגע, מה הבעיה ש, של המסכות האלה שאני עובד בפיקסלים? אחת הבעיות
המעצבנות הן שאני לא יכול, once אני הגדרתי אזור בחירה, נגיד הגזרתי את הצורה הזאת, שזאת הצורה שאותה אני רוצה לעבוד, זאת הצורה שלי שאני פשוט רוצה רק להזיז את הכיסוי ממקום אחד למקום שני, לדוגמה, כדי שזה יותר ברור, אני אשתמש בכוונה באליפסה עגולה, אני אחזיק את השיפט, ויצא לי עיגול מאוד סימטרי, אני עוזב את העכבר, ועכשיו אני אעשה מסכה, אוקיי? מה קורה אם אני רוצה את העיגול הזה למקם פה? אחת הבעיות בפיקסלים זה שאני לא יכול לעשות את זה. נגיד אני הולך ל-Move Tool, ה-Move Tool לא באמת מזיז לי את האזור בחירה, גם אם אני, נגיד עושה פה, מחזיק את האלט לחוץ ויוצר מסכה שחורה, אוקיי? גם אם אני עדיין בוחר את האזור הזה, כן? אני לא יכול באמת, נגיד, אני לא יכול באמת להזיז את את ההסתרה או את הקיוד. מה שאני יכול להזיז זה רק את השכבה עצמה. אתם רואים? הזזתי את הראש, אבל בעצם מה שעשיתי, הזזתי את התמונה, הזזתי את כל השכבה עצמה. כן? אז זה לא באמת נתן לי את הפתרון. יש לי עוד בעיה עם הסיפור הזה, שברגע שאני הגדרתי אזור בחירה, נגיד, ועשיתי את המסכה שלי, ועשיתי עיגול, הכל טוב ויפה, ואני רוצה עכשיו פתאום לעשות איזושהי, להוסיף צורה לעיגול, לעשות עוד איזשהו משולש שיוצא מפה, לעשות משהו יצירתי אחר, אני לא יכול לעשות את זה. כי אני עובד עם פיקסלים, זה לא משהו שאפשר לשנות, once עשית, נגמר. אז כדי לפתור את כל הבעיות האלה, המציאו את המסכה הוקטורית. אז מה זה מסכה הוקטורית? אנחנו יודעים שווקטור זה בעצם ההגדרה של צורה, אוקיי, שהיא לא מותנית בפיקסלים, אלא מותנית בגודל פרופורציונלי בין קווים. זאת אומרת שמשהו שהוא יכול להיות צורה בגודל קטן וצורה בגודל גדול, ובעצם היא לא, אנחנו לא מתחשבים במספר סופי של פיקסלים, רק בסוג של צורה. אז נגיד שאני רוצה לעשות את אותו דבר, אוקיי, ולעשות פה איזה מסכה, אבל הפעם עם וקטור, כי אני יודע שווקטור בעצם אפשר תמיד לשנות אותו, תמיד אפשר לבחור אותו מחדש או לשנות את הבחירה. אז אני הולך ל-Shape Tool, אוקיי, קיצור מקלדת U, אוקיי, ואני בוחר אליפסה, מחזיק את השיפט, ויוצר אליפסה עגולה מושלמת. ומה שאני בחרתי ב-shape tool זה בחרתי את ה-path ולא את ה-shape, אלא רק בחרתי את ה-path. אז בעצם יצרתי עיגול שהוא בעצם רק הווקטור, אני לא בחרתי פה שום פיקסל. עכשיו, כדי להזיז את הווקטור הזה, את הסימון הזה, את ה-work path הזה, אני לוחץ על A, קיצור מקלדת ל-Selection Tool, אוקיי? אני אלך ל-Path Selection Tool, ואני אזיז בדיוק למיקום שאני רוצה. בחנות ה-Path, אני רואה פה את המילה, את הביטוי Work Path, בהטייה, באיטליק, כאילו, של הפונטים. זה אומר לי שבעצם ה-Path הזה הוא פס זמני, אוקיי? אם אני רוצה להפוך אותו לקבוע, אני אעשה Double Click, ואז הוא ייתן לי את האפשרות לשמור את הפאת הזה, ואני נגיד לרשום סירקל 1. אוקיי, כדי השם של הפאת, ואז אני רואה שהפונט התיישר, וזה נותן לי את האינדיקציה שאני עובד על פאת קבוע. עכשיו אני חוזר ל-Layers, אוקיי, ואני רוצה ליצור מסכה. איך אני יוצר מסכה וקטורית? יש לי שתי אופציות, אוקיי? אם אני עומד על ה... על הכפתור, לאייקון של המסכה, ואני לוחץ, אני בעצם יצרתי מסכה פיקסלית. אוקיי, כרגע לא קרה שום דבר, בעצם רק קיבלתי מסכה לבנה, ואני כאילו כרגיל, אבל, ובעצם אני לא מתייחס פה לפאת, אבל אני לא רוצה את זה. אני רוצה לתת מסכה וקטורית. זה שתי אופציות. אחד, זה קליק ימני על העכבר, כשאני נמצא בסלקשן טול, או בפן טול, או בשייפ טול, ואני פשוט עושה קריאט וקטור מסק. האופציה שנייה, זה ללחוץ על קונטרול או על קומנד וללחוץ על אייקון של המסכה, ואז אני רואה שברגע שאני לוחץ הוא משנה את זה ל-Add Vector Mask במקום Add Layer Mask. זה שאני לא לוחץ, זה שאני כן לוחץ. אני לחץ עכשיו
ובעצם מה שקרה זה שחתכתי, בעצם הסתרתי את כל מה שקורה מסביב לסימון הזה. עכשיו, מה קורה אם אני רוצה להוסיף בעצם על הוקטור הזה, בעצם לא להשאיר אותו עיגול, מה אני עושה? אני נמצא בסלקשן טול, ואני מסמן את העיגול, בעצם אני רואה את האנקר פוינטס שלי, את הנקודות עיגול, ואני רוצה עכשיו לתקן אותם, או להוסיף להם, אז מה אני עושה? אני הולך להגיד, אם אני רוצה להזיז, אני הולך במקום ה-Path Selection Tool, אני הולך ל-Direct Selection Tool, החץ הלבן, ואני לא רוצה לבחור את כל ארבעת האנקר פוינטס, אני רוצה לבחור רק נקודה אחת, אז אני עושה דאבל קליק על נקודה אחת, ואז אני רואה את הקרניים של הנפתחות, בעצם אני יכול לשנות את הנקודה הספציפית, אני עכשיו, מה שאני עושה, אני פשוט אלחץ על העכבר ואמתח אותה, והפוך אותה לביצה. עכשיו, כשאני אעשה את זה, הוא אומר לי, this operation will turn a live shape into a regular path. בעצם אומר לי, אתה מתכוון עכשיו לבטל את כל מה שעשית עם עיגול סימטרי, ומעכשיו זה לא עיגול סימטרי, זה יהיה רק וקטור רגיל, פאת רגיל. אני אומר לו, כן, זה מה שאני רוצה, והנה הוא חושף את זה. אני אחץ על האלט, כן, ואני יכול להזיז את הידית של האנקר פוינט הזה, וליצור צורה מוזרה, כן, או צורה אחרת. אני אחץ פה על האנקר פוינט הזה, ואני אמשוך את הידית מפה עם האלט לחוץ, ואני אצור דבר כזה, ובעצם ככה אני יוצר, בעצם יוצר מסכה שהקווים שלה הם קווים מאוד חדים וברורים, להבדיל בעצם ההסתרה הפיקסלית, שפה יכולתי לעבוד עם מברשת, לעשות משהו מאוד מאוד כזה פדרי ומאוד משתלב, אז בווקטור זה לא עובד ככה, אבל אם אני רוצה, אחרי שעשיתי את השינויים האלה בווקטור, להשתמש עוד פעם ביתרונות של הפיקסל, כי אני מרוצה מזה, אני יכול ללכת בעצם ל-Make Selection, אתם רואים פה את האופציה, בקליק ימני על החבר, אני הולך ל-Make Selection, בעצם הלחיצה, אני הופך את הבחירה שהייתה וקטורית, לחזרה לבחירה פיקסלית, ולהפוך, ובעצם אני יכול להשתמש חזרה באמצעי הסתרה. רגע, אבל אני אעשה Rasterize, שכחתי להגיד לכם, אני אעשה קליק ימני על המסכה ואעשה Rasterize, אם שמתם לב, קליק ימני, Rasterize Vector Mask, ועכשיו אתם רואים שהמקום שזה היה קודם עם אפור ולבן, שזה מסמן את הוקטור, עכשיו זה יהיה לבן ושחור, כמו מסכה פיקסלית, ואז אני נגיד ארצה לחשוף עוד, אני אבטל את הסימון רגע, ואז אני אעשה את זה כמו שלמדנו מקודם, על המסכות הפיקסליות. רגע, בואו נחזור אחורה, ואני לא רוצה לעשות לזה Rasterize, אני רוצה להשאיר את זה כווקטור, אני אלך ל-Path Tool, ל-Circle 1, אני יכול לחזור לזה, נגיד פה אני אחץ על ה-Selection Tool ל-A, ונגיד שאני רוצה עכשיו, בואו נחזור רגע אחורה, לעיגול, נגיד עכשיו שאני נמצא בווקטור מאסק, אני עכשיו רוצה להזיז את העיגול הזה לאזור אחר, זאת אומרת, אני לא רוצה לגלות את האזור הזה בעיגול, אני רוצה להזיז את זה לאזור הזה. זה משהו שאני יכול לעשות בווקטור ולא יכולתי לעשות במסכה הפיקסלית. אני פשוט עם החץ השחור גורר את העיגול, ופתאום אני חושף אזורים אחרים. או אני מדייק עם הבחירה, אני יכול עכשיו ללכת נגיד עם החץ הלבן, ופשוט קצת להגדיר בחירה אחרת, יותר מדויקת נגיד, משהו כזה, לחזור, אוקיי, לחזור לחץ השחור ולגלות מחדש, שזה משהו שאני לא יכולתי לעשות מקודם. עכשיו, אם אני רוצה כמו במסכה קודמת, לבחור לא את ה... בעצם לא להסתיר
את המסביב ולהסתיר את מה שנמצא בתוך הפאט, אני הולך ללחצן הזה שנמצא בסלקשן טול ובפן טול, זה לא משנה, ואני רושם אני בעצם מסמן את הסאבטרקט. אוקיי, הסאבטרקט מסתיר לי את מה שבתוך בתוך ה-work path. אוקיי, אם אני הולך לאקסקלוד זה עושה בדיוק את ההפך מה שהיה מקודם. אז זאת המסכה הוקטורית, אז אני יכול לשנות, אני יכול לנסות גם להוסיף לה נגיד עוד שייפ שהוא וקטורי, נגיד משהו שהוא בעצם מצול... מרובע, סוג של מרובע. אוקיי, ועכשיו מה שעשיתי, בואו זה לא יצא טוב, אני אגיד אני אעשה דבר כזה, בעצם אני עכשיו רוצה, בעצם מה שהוא עשה שהוא הסתיר את האזור שמתמזג בין הריבוע לבין העיגול, אני לא רוצה את זה, אני רוצה שזה יהיה, פה אתם רואים הוא נמצא ב-exclude overlapping shapes, אני רוצה שיהיה combine, שישלב בין הצורות, ואז בעצם עשיתי מסכה בצורה כזאת, אוקיי, והנה יש לי מסכה בצורה אחרת שלא יכולתי לעשות בפיקסלים, ואני כמובן יכול להזיז, כן, להזיז את הריבוע או להחזיק את הקומנד לחוץ, לסמן את כל, כל הצורה הזאת ולהזיז אותה כיחידה אחת. מאוד מעניין, הרבה מאוד אופציות. עכשיו מה קורה אם, בוא נתחיל מההתחלה, מה קורה אם אני עושה לדוגמנית הזאת בעצם מסכה, נגיד אני אעשה לה מסכה מרובעת פה, אוקיי, נעשה מסכה ונהפוך אותה, זה אינברס, מה ששכחנו לעשות זה להוסיף שכבה מתחת, אני לא רוצה שיהיה לי שכבה ריקה מתחת, אני אוסיף עוד שכבה ואני אמלא אותה בוורוד. אוקיי, עם כמובן עשיתי X כדי להחליף בין הצבעים ו-Alt Delete, ועכשיו פה אני אעשה אחליף את זה, ועכשיו אני אעשה לחץ עוד פעם על מסכה. אוקיי, ואת המסכה הזאת אני רואה בעצם שהמסכה הבאה שאני עושה זה בעצם מסכה וקטורית, זאת אומרת שהוא נותן לי אחרי שעשיתי מסכה אחת שהיא פיקסלית, המסכה הבאה שתהיה היא מסכה וקטורית, ואז בעצם אני יכול לבוא עם וקטור נגיד או עם פן רגיל לסמן, בעצם לסמן ולהפוך אותה, לעשות לה רסטרייז ולהפוך אותה בעצם למסכה רגילה. אוקיי, ופה אני אוסיף עוד איזשהו ריבוע ואני אוסיף לו חרגה. מה שרציתי להראות לכם זה שאם אני הולך אחורה, אוקיי, ואני בעצם מבטל, עושה קליק ימני על המסכה הזאת ועושה disable layer mask. אוקיי, אני יכול בדבר הזה בעצם בשכבה, במסכה השנייה, להפוך אותה למסכה וקטורית. אוקיי, ואני אגיד נעשה לזה shape, פוליגון. אוקיי, ונזיז את הפוליגון. אוקיי, ופה נעשה, כן, נזיז את זה כך. אוקיי, בעצם עשיתי מסכה וקטורית על גבי המסכה הפיקסלית.
עכשיו אני רוצה להראות לכם מה אפשר לעשות עם ה-Vector Mask, עם חיתוך של צורה. אני לוקח את התמונה של המודל הזאת, ואני אלך ב-Layers, אני אקח את ה-Custom Shape Tool, ואני אבחר צורה שנראית לי נחמדה. למשל, ניקח את ה... בואו נראה משהו נחמד, מה אתם אומרים? נלך על הבול, אוקיי? אז נלך על הבול ונבחר את זה, אוקיי? עכשיו מה שאני עושה כדי לשמור, אם אני אלך עם העכבר לבד, אני יכול בעצם להוות את הבול כמה שאני רוצה, אוקיי? אני ארצה לשמור אותו בצורה המקורית שלו, אני אחץ על השיפט ואני אוסיף אותו בפרופורציות המקוריות. אוקיי, אני רואה את כל האנקר פוינט שיש לי. אני אלך לסלקשן טול ויזיז את הבחירה. אוקיי, אם... בוא נגיד שזה בסדר, למרות שזה יוצא קצת גדול מדי. בוא נעשה את זה מחדש. בסדר מחדש. אוקיי, בוא נעשה את זה מחדש. אוקיי, זה יצא לי יותר טוב. עכשיו אני שם את זה פה ואני הולך לקריק ימני בעכבר ואני אעשה Create Vector Mask. הדבר האוטומטי שהוא יעשה זה בעצם יסתיר את מה שמסביב, בגלל שמה שמסביב אין מתחת לשכבה הזאת כלום, אז הוא בעצם, אני רואה שקף, אני רואה בעצם מחיקה של כאילו כל הפרטים בדימוי, למרות שזה רק הסתרה, זה לא באמת מחיקה. אני רוצה לעשות את הבחירה ההופכית ואני בשביל הדבר הזה אלך פה בסלקשן טול, בפאת טול, זה לא משנה, אני אלך פה קום קומביין שייפס, אני אלך לסאבטרקט, בעצם תחסיר את מה שבחרתי, ועכשיו אני אשכפל את הדימוי עם קומנד ג'יי, בעצם אני אשכפל גם את הדימוי וגם את המסכה שלו ואני אזיז את השכבה הזאת. אני הולך ל-V, ל-Move Tool, ואני מזיז. אוקיי? עכשיו כדי להעלים את המסביב הזה, כדי שיהיה לי שכפול של שכבות, אני אלך ל-Selection Tool, ואני אלך במקום Subtract, אני אלך ל-Combine. וזה מה שקורה. בעצם אני משלב בין שתי הצורות, ואז אני יכול בעצם להשיג את הדבר הזה. אני אקבל דימוי מהסוג הזה. עכשיו נגיד אני רוצה להזיז את המסכה שמגלה את התמונה מלמטה למקום אחר, אני יכול לעשות את זה כאוות נפשי. נגיד שאני רוצה להזיז את כל השכבה, כל השכבה בעצמה, אני פשוט הולך ל-Move Tool ופשוט מזיז את כל השכבה עצמה יחד עם המסכה, ואני יכול לשים את זה פה איפה שאני רוצה, נגיד זה גם נחמד. ולסיום, כמה דברים טיפים שיכולים לעזור לנו. אז אם בוא נחזור אחור בהיסטוריה, אם אני עשיתי צורה פיקסלית, אוקיי, נגיד אני הולך ללאסו, או יותר נכון למרקי טול, לרקטנגולר, ואני עשיתי איזשהו צורה בחירה פיקסלית. אם אני רוצה להפוך אותה למשהו שהוא וקטורי, סימון וקטורי, אני הולך לפאת, אני הולך לאייקון הזה שאומר make work path from selection, בעצם selection זה המילה פיקסלית, ואני לוחץ ואני אוטומטית מקבל פה את האנקר פוינטס, אוקיי? ועכשיו שאני בתוך האנקר פוינטס, אני נגיד בסלקשן טול, אני הולך לקליק ימני, קריאט וקטור מסק, ואז אני עובד עם וקטור. עכשיו זה לא חוכמה, כי יש את זה גם בצורות הרגילות, בשייפ טול, אני לא צריך ללכת למרקי טול, אבל אם, אוקיי, אם אני יוצר איזושהי צורה שהיא באה מתוך בחירה מסוימת, נגיד אני בוחר איזשהו אזור בפנים שלה, אוקיי, אני בוחר פה איזשהו אזור. עכשיו את האזור הזה
נגיד בוחר איזשהו אזור הפנים, משהו שהוא הרבה יותר עגול ולא מוגדר. עכשיו את זה אני רוצה להפוך ל... את זה אני רוצה להפוך לווקטור, אז זה כבר הרבה יותר שימושי. אוקיי? כי זה מה שגם לא, אני לא יכול ליצור, קשה לי מאוד ליצור עם פנטול. נלך לפאט, אני אצור פה וקטור. תראו כמה anchor points יש לי רק כדי ליצור את הדבר הזה. זה משהו שהוא מאוד קשה. ועכשיו אני יכול ללכת לקליק ימני, create vector mask, ואז אני אשחזר את התרגיל שעשיתי מקודם, אני פשוט אשכפל את זה, סליחה, אני חושב שאני אשכפל, אני אלך לסאבטרקט, אוקיי, אשכפל, יזיז בה את, את השכבה, אני אלך פה לסלקשן טול שוב, וסלקשן טול שוב, אני אלך לקומביין, ואני מזיז, סליחה, אני מזיז עם ה-V, אני מזיז את הבחירה שלי, ואני אעשה את זה ככה. אוקיי, ותראו בכמה קלות אני יכול ליצור אפקטים כאלה בפוטושופ. כן? נגיד את האזור הזה, רגע, אני אנסה לבחור את מה שמסביב. עכשיו נגיד אני יכול, מה שאני מנסה בעצם להראות לכם זה שאני יכול לבחור את כל שמסביב, בעצם את כל הדימוי, כן? כל הדימוי שהוא לא ה... בעצם לבחור רק את החור הזה, אוקיי? ואת החור הזה אני יכול למלא. כן, אני פה אני יכול ללכת עם בעצם מברשת. פה אני אעשה disable vector mask, יותר נכון, סליחה, באזור הזה אני אעשה disable vector mask, אני יכול לאזור הזה נגיד למלא אותו סתם איזשהו צבע מברשת, ואז להחזיר את הדבר הזה, והנה קיבלתי משהו שהוא עוד איזה משהו נחמד. כן, אני יכול לעשות משהו כזה נגיד, כן, תחשבו על זה, משהו מאוד נחמד, והנה יש לי דימוי שעשיתי, דימוי חדש שעשיתי דרך הווקטור מאסק, הבחירה וחיתוך וכן הלאה וכן הלאה. אז כל הנושא הזה של לבחור פיקסל ואז ללכת דרך האייקון הזה, זה משהו מאוד מאוד שימושי.